הוא בא לצלם. הוראות בטיחות. אמרתי לך, זה לונה פארק שדים. זה מצחיק. לא מפחיד. זה לונה פארק. מה רצית להגיד לי? אתה מכיר את השיר על הארנבת? לארנבת אוזניים ארוכות והיא אוהבת לכל ירקות. אז פה יהיה כזה בשטח ופה הכל פתוח למטה. למטה הכל פתוח. מפה רק בריבוע של המקלות יהיה הכל מרושת לציפורים. זהו, יהיה להם משולש. פה יהיה רשת או שיהיה משטח? רשת. כי אם זה יהיה משטח אז יהיה להם כאילו, אז אפשר לעשות להם פה את הבתים בלי שהם ירקבו בגשם. יהיה להם בתים. בתים זה לא בעיה, קונים ב-30 שקל. כן? אמיר תפס את הארנבונת. יש לנו משהו שחור שם. איך היא נעימה, אה? מאוד. היית שוכב איתה. רוצה להתחיל לזוז מוטה? אוי אוי אוי. טוב.